ניסיתי לבדוק שלום, אם אתם מחפשים עובדים. בעיקרון לא, אנחנו מלאים לגמרי. מה אתה צריך, טבח? מלצר, טבח, כן. לא, אנחנו מלאים פה לגמרי. זאת התשובה שהתקבלה בסניף קפה קפה בדבריה ברחוב יהודה הלוי, כשהערבי חיפש שם עבודה, כמה דקות אחרי. התקשרה לשם התחקירנית מיכל. רציתי לדעת, אתם מחפשים מלצריות בסניף? איפה את גרה? בטבריה. אוקיי, אז בעיקרון יש על מה לדבר. יש לך ניסיון? כן. תגיעי לכאן, נדבר, אני ארשום אותך ואני אגיד לך אם אפשר לשלב אותך ומתי. אז אחיין שמפעיל את הסניף של רשת קפה קפה בנמל תל אביב לא לבד. בדיקת חדשות 2 מגלה כי בעוד 6 סניפים של הרשת או זכיינים פרטיים שעובדים עבור הרשת מסרבים להעסיק עובדים ערבים. כך הסביר אחראי המשמרת בסניף בתל אביב לצעיר, אותו סירב להעסיק כמלצר. עכשיו דיברתי עם הבעלים שידבר עם הרבנות, עם המפקח של הרבנות, אם אני יכול להעסיק אותך. לי אמרו כל הזמן, אסור לך להעסיק פה בוי. כשבנות שתיפגע כי זה רבנות, נשמע לך שאנחנו גזענים חיים במשהו. כמקום שלו קשר תורה למהדרין. בעקבות ההחלטה הזאת פסק השבוע בית הדין לעבודה פיצויים של 30,000 שקל לצעיר. התבהר כי ההחלטה לא הרתיעה סניפים אחרים או זכיינים של הרשת. אנחנו לא צריכים כרגע. לא, למה? הבנתי שיש, אתם צריכים, חברים אמרו לי. לא, יש לנו מספיק. וזו התשובה שניתנה לתחקירן משה שהתקשר זמן קצר לאחר מכן לסניף. במתחם ג'י ביוקנעם. קפה שלום. אני לדעת אם במקרה אתם מחפשים עובדים. יש לי ניסיון גם במלצרות וגם בבר. אני פשוט קצת עסוקה. מה השם? משה. משה? כן. בן כמה אתה משה? אני בן 22. שואת אחרי צבא? כן. משרה מלאה? גם בסניף קפה קפה בילד בקניון האדום עולה תמונה דומה שמעידה לכאורה על אפליה. יש לי ניסיון טוב, אני אגיד לך, אני עבדתי 10 שנים מלצר. אבל אני אומר לך, כרגע יש לי כל המוזיקים, אין בעיות, צריך כרגע עובדים. זאת התשובה שקיבל התחקירן שלנו משה מאותו סניף. רציתי לדעת אם אולי אתם מחפשים עובדים. כן, בן כמה אתה? אני בן 21. אתה יכול להגיע מחר בבוקר? כן, על מה אנחנו מדברים? תראה, אני צריך מלצרים. אני אליה ואני המנהל ואני מחכה לך. כשצעיר יהודי חיפש עבודה בסניף במדרחוב בכפר סבא, הוא קיבל את התשובה הבאה. קפה שלום. אני אבדוק אם במקרה אתם חפשים עובדים. בן כמה אתה? בן 22. תגיע, תגיע. יכול להיות חיוני, תגיע. וזאת התשובה שהתקבלה כשצעיר ערבי ביקש לעבוד שם. הבנתי, אתם מחפשים עובדים? עובדים, בן כמה אתה? 27. מה, טבחים אולי? לא מלצרים? מלצרים יש לנו, לא יודע, לא כזה נראה לי שצריך. לא התייאשנו, אבל זאת התשובה שקיבל הערבי בהרצליה ברחוב סוקולוב. רציתי לבדוק אם אתם מחפשים מלצרים? לא. מה? לא. לא רוצים? יש לי ניסיון טוב. מבינה, אבל אנחנו לא צריכים, תודה רבה. כמה דקות לאחר מכן התקבלה תשובה שונה לגמרי. כשצעיר יהודי התקשר לסניף. יש סיכוי שאתם מחפשים אולי עובדים? גם... בן כמה אתה? אני בן 21. אני צריך מלצרים, אני אשמח אם תגיע. מה שמך? אני משה. משה. תבוא, נפגש. וזאת התשובה שניתנה בסניף בקריית שמונה. אז יכול להיות שזה כן יסתדר? כן, יכול להיות שזה כן יסתדר. מעולה. אז תיצור איתי קשר. מלצרות. מלצרות. אני חושבת שכרגע אנחנו לא מחפשים. אז זאת המציאות של צעיר ערבי בישראל 2015 לתשומת ליבה של הממשלה, חברי הכנסת וגם בית הדין לעבודה. כן, רשת קפה קפה, זו התגובה שלה, היא מגנה גזענות וחותרת לערכי סובלנות וכבוד הדדי, הם יבחנו בקפידה את המקרים הנקודתיים ויפעלו בהתאם לערכים שלהם.